עכשיו אלינו, בריא ושלם, שלמה ניצן, בבקשה. שבת שלום, חג שמח. אנחנו נפתח בענייני החג. גם השנה עושה צהל סדר בלבנון. חייל טירון בלבנון ישאל מה נשתנה, וחייל ותיק יענה לו, שום דבר. תראה, צהל מנסה כבר שנתיים לעשות סדר בלבנון, אולי בפסח הם יצליחו. לפחות. מה אתם אומרים על ההתמודדות אתמול? כתוב בעיתון שמגמה בחירות הרחקת שרון מההנהגה בלי הבטחות לעתיד. אני אומר, למה לא להבטיח? בן גוריון היה לו חבר, הוא הבטיח לו שכשהוא יהיה ראש ממשלה הוא ייתן לו משרה בממשלה. אז כשבן גוריון היה ראש ממשלה, בא אליו החבר, אמר לו, הנה אני כאן. בן גוריון אמר לו, אתה תהיה אצלי שר. אז הוא שאל, איזה שר? אמר לו, אתה תקבל שתי שריות. אתה תהיה שר הימייה, דה מיניסטר פן דה מרין, אתה תהיה שר הבריאות, דה מיניסטר פן דה גיזינג. אז הוא שמח וש... ומה אני אעשה? תפקיד ביצועי? אז בן גוריון אמר לו, מה זאת אומרת? אתה תעמוד בחיפה בנמל, וכשאונייה תפליג, אז אתה תנפנף ותגיד, פורט גזינטראי, תיסעי לחיים ולשלום. תהיה כלכלת בחירות. חבר הכנסת דן תיכון אומר, תאריך ההבראה של המשק נדחה בשנה. למה בשנה? לפי הדין היהודי אפשר לשים מצבה אחרי ה-30, לא צריך לחכות ליום השנה. ארצות הברית וישראל דנו בתוכנית להפציץ את מתקני הנשק הכימי בעיראק. שהם יפציצו, גם להם יש בחירות עכשיו, לא? מה? ה-
השר שרון קבע בפעם ה-27 דיון ממצה על מלחמת לבנון. 27 פעם הוא ביקש שידונו בענייני לבנון. פעם בחורה אחת באה לאמא שלה פולניה ואמרה לה, אמא אני בהיריון. אז אמא שלה אמרה לה, את בטוחה שזה ממך? מה אומר רפול? רפול אומר, שקר וכזב הוא שתוכנית המלחמה הייתה 40 קילומטר. אני לא יודע למה בגין אמר בכנסת שמדובר ב-40 קילומטר. עוד אמר רפול, כי הערבים הם הרמאים הכי גדולים. תשמעו, היה פעם קאדי ורב הלכו לאכול במסעדה, אבל לא היה להם כסף. אז הקאדי אמר לרב, תשמע, אתה יודע, אנחנו ערבים, הרמאים הכי גדולים בעולם, אנחנו נאכל, וכשהמלצר יבוא ויגיד לי שלם, אז אני אגיד, כבר שילמתי, כיוון שאני בן אדם קדוש, יאמינו וככה נאכל. הלכו הרב והקאדי, אכלו, מה זה ככה חזק. אמרו לאכול, המלצר ניגש לקאדי, אומר לנו, מה עם הכסף? אז הוא אומר, אתה כבר שילמתי, אז ניגש לרב, אז הרב אמר, כן, כן, אנחנו רק מחכים כאן לעודף. סולל בונה תעזור לחסות את החובות של ניסים גאון. וכאן כתוב שניסים גאון העביר מאות אלפי דולרים לטמי. אז למה שסולל בונה לא ייתנו ישר את הכסף לטמי? אני שואל אתכם. יושב ראש ועדה חינוך של טמי אומר שחבר הכנסת אבו חצר היה יכול להיות שר חינוך טוב. הוא אומר, טבעי שהוא יצליח. הוא לימד במשך שנים בתיכונים ובישיבות. רציתי לשאול אם בישיבה האחרונה שהוא ישב, שם הוא לימד או שם הוא למד? הרבי מסתמר הוציא צו איסור לעבוד עם בנק לאומי. שלחתי צ'ק למוסדות סתמר, המחאה של בנק לאומי, תרומה, וזה לא חזר הצ'ק הזה. בקרוב מוהלת, רבותיי, מוהלת. מועלת, איזה יופי. רק שהילד לא יתרגל ללוקסוס הזה בחיים, זו כל כך בקלות בה. מאהב הופתע על ידי בעל קנאי וקפץ דרך החלון. למה אני מספר לכם את זה? כי השבוע אריק שרון אמר, לארידור לא נתנו לגמור בכלכלה ולי לא נתנו לגמור בלבנון. אז חשבתי, אולי שלושת אלה יקימו מפלגה, אלה שלא נתנו להם לגמור. לוועד המנהל של רשות השידור יש יושב ראש חדש והוא אמר אפעל למען טלוויזיה יהודית יותר. הוא צודק ולא צריך לחכות, צריך לעשות את זה מיד. צ'יק צ'אק! שבס.